סבי, מיכאל גודמן הוא יהודי ממוצא הונגרי, ניצול שואה. סבי השתתף באולימפיאדת ברלין בשנת 1936, גרמניה הנאצית. הוא היה אצן במשלחת ההונגרית. מיכאל זכה במדליית הזהב, זאת הוא סיפר לנו לפני שנים, אך אנו נכדיו מעולם לא ראינו אותה. לאחר זכייתו, הוא הוקע על ידי הנאצים בחדרי ההלבשה. יהודים! אני עכשיו בברלין כדי להחזיר את המדליה ואת כבודו של סבי. תראי איזה סלט, בואי בואי, ותראי איזה יופי אני מכילה. קטן, קצוץ, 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 ככה, יופי, יופי, יופי. סבב. אינסטגרם אחרי זה, כן, כן, תזכיר לי. בבקשה, תספר לי על המדליה. מה? תספר לי על המדליה. תפסיקי, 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 די. נא לשקעת, די, שטויות, די, מספיק. אתם יודעים שאני בחיים לא סיפרתי לכם, זה לא חשוב, באמת. חשוב הסלט, חשוב לי שאת תהיה מאושרת, שיהיה לך חתן, חבר טוב. סבא נמסעת. לאיפה, די, לא אמרת לי. אמרת לי, אמא, לאיפה? סבא נמסעת ליפה. את פה, את פה, די. סבא, אני אמרתי לך, היה לי הרבה זמן לחשוב על זה. לא, את יודעת שאני נגד זה. מה? אני לא מבוגר, אני צעיר. סבא, זה לא סוף. אני רוצה לקרוא איתך. לא, די, די. סבא, זה לא סוף. לא, לא עושים. הייתי רוצה לתת לך לפחות את הכבוד האחרון. מה זה האחרון? אני... אוי, יש לי... אני שקע. סבא, סבא. אוי, אוי. לא, לא, לא. אוי, אלוהים. סבא, אני לא, לא. את זה, תזכרי, את זה, תחפשי. סבא, אני הולך לקרוא לעזרה. את זה. תמיד לסבא היו עיניים עצבות, מאז שאני זוכר את עצמי. כל תחרות שאני מנצח בה, וכל נשימה במהלכה, אין לו יותר מאשר הנקמה מושלמת על מה שסבא שלי עבר. יהודה! תחרות מחר היא רק צעד אחד נוסף לזכות במדליית הזהב האולימפית, שמאז ומתמיד הייתה שייכת למיכאל גודמן, סבא שלי. כן, לימדת אותי הרבה דברים. אנה, את לא יכולה לבקש ממני דבר כזה. התכוננתי לתחרויות האלה מאז שאני זוכר את עצמי. אני יודעת, אני יודעת, אבל תחשוב, זה מה שסבא צריך במצב שלו לראות אותך מנפנף במדליה האולימפית? יש לנו פרספקטיבה מאוד שונה לגבי מה שיגרום לסבא להיות מאושר. בגלל זה אני לא שלם עם הנסיעה שלך לברלין. אני לא מאמינה מה הבעיה שלכם שאני נוסעת לברלין. לידור, המדליה תמיד הייתה שייכת לסבא והיא שייכת לו גם עכשיו. התקף של סבא באותו יום היה שהייתם ביחד. את יודעת מה גרמניה ועוד ברלין אומרים לו להרגיש ואת מנפנפת בנסיעה הזאת שלך לשם. אולי באמת עדיף שאני אסע לבד. אולי. שיהיה בהצלחה בזכרות הארצות. לפני כחודש, דודה שלי, שלומית, שעובדת ביד ושם, סיפרה לי שבספריית ברלין נשמרו כל המסמכים על הספורטאים היהודים והלא יהודים באולימפיאדת ברלין של שנת 10 דקות, מוכן?
אני שמה. נידור זכה. זכה בתחרות. והוא נוסע להחזיר לך את הכבוד שלך. הוא נוסע לאולימפיאדה. לא היה לי קל בברלין. לא... כל הזמן השיחה בינינו לא יצא לי מהראש. כל כך מצטערת. אבל החזרתי אותה. צריכתי את הכבוד העבוד. שגם אני נחו לך. הוא היה גאה בך. אתה חושב? אני בטוח.